מה, אני לא יודע מה להגיד, אחי. כן! זה הסחבקיאדה, הלאה. משהו בקטע הומוריסטי מעניין. זאת גרה ביוד, סתם. הייתי. היית גרה ביוד, אז אני מכיר אותה משם. הופה. מה הם רוצים לעשות? לפתח מיזמים, נכון. הם הולכים ביחד, הרעיון, ביי. נשים את המיקרופון במעגל ואנחנו נסובב אותו כאילו, והוא נפל עלו. מה את לומדת? קרימינולוגיה. קרימינולוגיה. אוקיי. בואו נלך. בואו תעשה לי מקום לך. כמובן יש לי הרבה רעיונות, אני לא זוכר מה רשמתי בטופס. קודם כל טיפ, אם אתם רוצים לראות רציניים, זה 10 שקלים. הרבה אנשים כאן אוהבים ספורט וזה טוב, מאוד חשוב להרים את המודעות ולקדם את הנושא הזה בעיר. הופה, כן, יפה. אז איפה אנחנו היינו? אני לא יודע, אני שואל אותך, אתה מראיין. אין פה מישהו ששם לב איפה היינו? מה זה, מותר לנו לדעת מה זה תוכנית 2020 או רק מספרים? הגלו בהמשך. מה? עזוב. אשדוד, תוכנית 2020, יצאנו לדרך. מצב את המחלפת עם הרעיונות הזה, תאמר על הלכה וזה. מי ששואל אותך, אנחנו עובדים ביחד. שמואל, קוראים לי שמואל. תודה כפרה עליך. בבקשה, שמואל.